כדי להכין פרח לקישוט הסוכה, קיות ניילון, עלינו לאסוף שתי סלסלות של שאריות של ירקות, שאריות של שקיות שנותרו מהסופר, חוט לקשירה ומספריים. שלב ראשון, ניקח את השקיות, נפתח אותן, נזיז לצדדים את הידיות של השקית, את הידית הראשונה נשחיל בתוך הסלסלה, ואת הידית השנייה נשחיל בערך שתי חורים על ידה. ועכשיו אנחנו קושרים לפנים הסלסלה קשר, מעדקים וקושרים עוד אחד. לוקחים שוב שקית אחרת, פותחים אותה לשני הצדדים, משחילים את הידית של השקית בחור ואת הידית השנייה לסמוך אליה וקושרים שני קשרים. באותו אופן אנחנו ממלאים את הדופן של הסלסלה באותם הצבעים, ואחרי שגמרנו צבע אחד אנחנו עוברים לצבע השני בדופן הסמוכה. כאשר אנחנו מסיימים לקשור את כל השקיות, אנחנו יכולים לעצב אותם על ידי סיבובם, לתת תחושה של עלי כותרת. כשאנחנו מסיימים לעבוד על הסלסלה הראשונה, אנחנו עוברים להכין את הסלסלה השנייה. כאשר אנחנו מסיימים לקשור את השקיות לסלסלות, אנחנו מחברים עם חוטים את שתי הסלסלות, משחילים בחור העליון של הסלסלה הראשונה, ומשחילים בחור העליון של הסלסלה השנייה, קושרים אותם, ואותה פעולה בצד השני. ועכשיו קושרים את שני החוטים יחד, והפרח מוכן לתלייה.